לא תניף עליהם ברזל, שימו לב שעל שולחן בברכת המזון לא שמים סכין. סיבה אחת זה בגלל העניין של שלא יהרוג האדם את עצמו, שיזכר בחורבן ירושלים. לא יודע, אף אחד לא חשוד על זה היום, ברוך השם. אף אחד לא זוכר שהוא אומר בונה ירושלים בכלל, בונה ירושלים. הוא נזכר בניר ברקת. זוכר ירושלים. בניר ברקת, רוצה להיות ראש ממשלה עכשיו, חזק ברור. מה זוכר בירושלים? נענו, יש לנו דרגה של ירושלים. אללה, לא תניף עליהם ברזל, השולחן זה מזבח. שולחנו של אדם מכפר עליו. הגמרא אומרת, כתוב בתחילת הפסוק שולחן, וידבר על זה השולחן אשר לפני השם, בהתחלה כתוב מזבח. פתח במזבח וסיים בשולחן, בזמן שבית מקדש קיים, מי כפר על האדם? מזבח מכפר עליו. אחרי שבית המקדש חרב, מי מכפר על האדם? שולחנו של אדם מכפר עליו. איך מכפר? שאוכל בקדושה, שנותן ידיים, שאוכל דברים כשרים, שאוכל דברים מעוסרים, שאוכל פירות עור לתבל, שאוכל דברים כמו שצריך, שאומר דברי תורה על השולחן, נוטל ידיים, ברך על נטילת ידיים, נוטל כמו שצריך כהלכה, כלי כשר, בכוח גברה, כל הדינים שנאמרו בשולחן ערוך. כל הדינים שקופנו נחת, קופנו נטט, כל הדינים של נטילת ידיים, דינים ארוכים, אבל הוא יודע אותה, הוא עושה אותה. ברך על נטילת ידיים, ניגש לסעודה, ברך המוציא נחם מן הארץ. אוכל. את הברכה אוכל, לא אוכל את הברכה, אוכל את הלחם. את הברכה מברך. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. לחם מין, לחם מין, שתי ממים. למה גנבת מם אחת? המוציא לחם מן הארץ. אה? המוציא לחם מן הארץ. שכאלה אני שומע אותם גם, אשר קיצ'נו. קיצ'נו. מה זה קיצ'נו? קיצ'ן, באנגלית זה מטבח. אשר קיצ'נו. הוא עשה אותנו מטבח. מה אמרת? מה אתה משוגע? אשר קידשנו. למה אתה רוץ במילה? מה הרווחת? עוד שתי שניות. אשר קידשנו. קוף דלד. כמו שאני שומע אנשים בקדיש. ושזפה ורפואה, שזיפים, עגבניות, מלפונים. הנה מה זה פתח את השוק בצלן? שזפה. למה שזפה? מאיפה זה הגיע? רק השם יודע. שזפה. איך שזפה? יש קיבוץ שזפון. מה עשית שמה? לא יודע, הוא טעה בדרך באמצע. ה-GPS לקח אותו לתוך כפר ערבי. מה אתה עושה שמה?